שלום לכם, ברוכים הבאים לסרטון של פתיחת קופסה ל-NBA 16, 2K16. והיום בסרטון של פתיחת הקופסה אנחנו נעבור על הקופסה הזאת של הדיסק של NBA. אוקיי, אז ברור שכתוב למעלה PC כי אני קניתי את זה למחשב והיה צריך להוריד את זה דרך סטים, גם כתוב פה סטים פאוורד, ולמעלה כתוב את השחקנים שמככבים על כל העטיפות: סטפן קרי, אנטוני דייביס וג'יימס הרדן. בחבילה שלי זה ג'יימס הרדן, וגם כתוב פרטרינג ספייק לי ג'וינט. גם ברור שכתוב NBA 2K16. יש פה את שם החברה שעושה את זה, 2K ספורט, וגם יש פה יורוליג בסקטבול טימס 25, קבוצות של היורוליג כולל מכבי תל אביב, ביד הסטורי כתוב פה, גם כתוב פה פגי 3 או פג'י. אוקיי, אנחנו פותחים את הקופסה ויש פה הוראות להורדה, כן, עם קוד כזה. יש פה גם פוסטר כזה עם השחקנים שמככבים על העטיפות, ויש כרטיס כזה של ה-NBA. עכשיו הכותרת בסוף העטיפה כתוב be the story, ויש לנו פה כמה דברים על NBA, מה יש במשחק, איך המשחק, מה האיכות של המשחק, ועוד חברות שעושות את המשחק. בואו נקריא אותם: דולבי דיגיטל, סטאטס, סטים, nba.com, ויסואל, קונקפט ו-2K ספורט, וגם זה אונליין, וגם בגלל זה אני כל כך אוהב את ה-NBA. אוקיי, אז זה היה סרטון על פתיחת קופסה NBA. מקווה שאהבתם, תנו לייק וסאב, יאללה ביי.